הברכה והשלום לכם, חביבים וידידים יקרים. ידוע שכל אחד מאיתנו שנמצא בעולם, יש לנו הרבה מאוד התמודדויות, אתגרים, אירועים, ויש לנו פעמים את הקושי לעמוד מול, להתייצב מול. אז אנחנו מוותרים, מנסים לזוז הצידה. מנסים להתעלם, מנסים לשקוע. ראינו פה בתורה הקדושה פרשת לך לך, שרה אימנו לא ילדה לאברהם אבינו. אז אומרת שרה לאברהם, הנה לעצרני השם ילדת, מבקשת ממך, הנה שפחתי הגר. תינשא לה. בסופו של דבר, אגר הרתע, וכתוצאה מההיריון הזה נוצר זלזול לשרה אימנו. כלומר, המעמד ששרה אימנו כגבירה, שכל כך ראוי ללמוד ממנה, מהדמות שלה, מהמעשים הטובים שלה, כמו שהגמרא אומרת, יש נאה דורש, מדבר מאוד מאוד יפה, אבל אין נאה מקיים. זאת אומרת, הדיבור והפער לעשייה זה שמיים וארץ. ויש נאה עושה, והוא לא יודע לדבר. אבל השלם זה שגם נאה מדבר וגם נאה עושה. אז שרה לא מצאה חן בעיניה, שאותה מצרייה שזכתה להתחבר לאברהם אבינו, מקבלת מהקדוש ברוך הוא הריון, היא לא שמחה מההריון הזה. היא לא מתרגשת מזה שהיא הולכת להיות אימא. היא לוקחת את הדבר החדש הזה, שהיא בהריון עוד מעט היא הולכת להיות אימא, ומבחינתה זה לא מהווה שום משמעות, אלא משתמשת בזה כנגד שרה ימינו. ותקל גבירתה בעיניה. זאת אומרת, היא לא חווה את הדבר הכל כך עצום להיות אימא בעוד זמן מה, אלא מבחינתה זה משהו שכדאי ורצוי מבחינתה להעליב את צרה אימנו. זאת אומרת, משיבה רעתה הטובה. המציאות הזאת שלה מראה כמה היא כפויה טובה. היא לא יודעת להעריך כמה טוב עושים עבורה. היא לא מכירה במעלות הגדולות של שרה אימנו, שבמקום ללמוד ממנה, היא מזלזלת על גבירתה בעיניה. היא לא יודעת מה זה חשיבות. למה? כי היא רחוקה ממעשים טובים. השכל שלה לא יכול לקלוט את הדעות החשובות, את החוכמה הטהורה, הנקייה, הקדושה של שרה אימנו. השרה אומרת לאברהם, המסע עליך, אומר לאברהם, הגבירם, את גבירם. איך שאת רואה את העניינים, מה שתרצית עשי. לה כתוב בעינייך. אז כתוב בתורה, ותעניה שרי ותברח מפניה. חז"ל אומרים במדרש, במה הייתה מענה אותה, הייתה לוקחת סנדל וטופחת לה לחיים על פניה. המדרש אומר שהייתה אומרת לקחי את הדליים של המים ואשימי אותם במקום כזה זאת אומרת הייתה נוצאת לה משימות שהיו כבדות עליה אומרת התורה שהגר פועלת במה היא פועלת? אחרי שאברהם אומר לשרה הנה שפחתך בידך לה כתוב בעינייך, כתוב בתורה, ותעניה שרי, ותברח מפניה. זאת אומרת, אגר, לא יכולה להתמודד עם המשימות ששרה אימנו למעשה רוצה להיטיב לה, רוצה להכפיף אותה, שתמיד היא תבין שלא מזלזלים במישהו שהוא חשוב ממך, מישהו שאפשר ללמוד, מישהו שאפשר לייקר אותו. אתה צריך לכבד אדם בתפקיד מסוים, צריך לנהוג בו מעלן. אנחנו רואים גם אצל פרעה, פרעה הרשע הזה, המושחת הזה, בכל זאת, הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבנו לנהוג בו כבוד. או, כמו שמסופר על אליהו הנביא, שהוא רץ לפני אחיו, כי הוא גזר שלא יהיה גשם, והוא בעצם היה... רץ לפני ההב. למה? בגלל שצריך לנהוג כבוד במלכות. מלכות, כלומר, כל תפקיד שהוא חשוב, כל תפקיד שיש לו משמעות מאוד מאוד גדולה, אז צריך לנהוג בו כבוד. אנחנו היום בקריסה מוחלטת. אנשים לא מכבדים. אדרבה, מנסים להפיל, מנסים להשחיר. איבדו כל רסן, איבדו כל צלילות דעת, הכל הפקר. בימים ההם אין מלך בישראל. אין. כל אחד עושה מה שרוצה. בכל אופן, שרה, כל המטרה שלה זה להעניק לאגר תובנה, תודעה, שצריך לכבד מישהו חשוב. אם אני הגבירה שלך, אסור לך לזלזל בי. השרה מענה אותה. מה התגובה של אגר? ותברח מפניה. אגר לא מוכנה לעשות רגע עם עצמה חשבון, מה קרה לשרה? לפני זמן קצר בלבד. אמרה, בואי, תהיי עם אברהם אבינו, אמרה לי, השרייך שאני נדבקת בגוף קדוש כזה, ופתאום היא מענה אותי, מה, מה קורה כאן? מה ההתהפכות הזו שנשרה עמנו? אבל הגר לא חושבת. היא לא מנסה להפיק לקחים, היא לא מנסה לחשוב. היא לא מנסה להבין מה קורה בשינוי הזה. מה קרה שהמציאות הזו פתאום התחלפה? מה היא עושה? היא פשוט בורחת. שרה רוצה שהיא תבין, אבל היא לא מבינה. ותברח מפניה. וימצאה מלאך השם על עין המים במדבר, על העין בדרך שור. אומר המלאך להגר הגר, אין מזה באת ואנה תלכי. מאיפה את באה? לאן את רוצה ללכת? את נמצאת פה במדבר, מה הכיוון? ותאמר, מפני שרי גברתי, אנכי בוראחת. רואים שהאישיות של הגר, אישיות מאוד מאוד מעורערת. אישיות מאוד מאוד מוזרה. אומרת הגר למלאך, ותאמר מפני סי גברתי, אנוכי בוראט. כלומר, אנוכי זה אני, האני שלי במציאות של בריאה, אנוכי בוראט. אומר לה המלאך שובי על גברתך. תחזרי אל גבירתך, ויתעני תחת ידיה. כי מה שהיא רוצה זה ללמד אותך רק עקרונות מוסריים, דרך ארץ, איך שאת אמורה להתנהג. היא רוצה להעניק לך את כל מה שיש לה, בהבנה, במעלות, במידות הטובות. שובי אל גבירתך, תחזרי אלי, אל תברכי. אל תהיי בהגדרה של אנוכי בורחת. המציאות שלך, האישיות שלך, זה לברוע. לא להתמודד, לא לפגוש. שוב אל גברתך ויטעני תחת ידיה. ואז המלאך אומר לה, אין לך הרב יולדת בן וקראת שמו ישמעאל, כי שמע השם אל עונייך, אבל הישמעאל הזה זה לא תינוק רגיל, והוא יהיה פרא אדם, אי אפשר לחנך אותו, אי אפשר להקנות לו ערכים, כי את במציאות הזאת, את בורחת. ומכיוון שאת בורחת, את לא רוצה לחנך את עצמך למעלות טובות, אז מה שייצא ממך זה בדומה לך. והוא יהיה פרא אדם. פרא לא יכול לקבל שום משמעת. ולא יכול להתכופף לאף אחד. הוא לא יכול לקבל סוג של תובנה שתשפר לו את הראייה, שתסדר לו את המבט על עצמו, על החשיבות שהוא אמור להעניק לעצמו. אין לו שום חשיבות. הוא פרא אדם, גס, גס. לאחר מכן, בפרשה הבאה, פרשת וירא אליו, התורה אומרת, אומרת לנו התורה בפרשת וירא, שהשם פקד את שרה כאשר אמר, ויעץ השם לשרה כאשר דיבר, ושרה רואה, שישמעאל, שאמרנו שהוא יהיה פרא אדם, הוא ממש פרא אדם. שרה רואה את ההתנהגות של ישמעאל, והיא רואה כמה מסוכן ישמעאל להיות בחברה אחת עם יצחק אבינו. היא מבינה שיש פה סכנה מאוד מאוד גדולה. היא... התפללה להקדוש ברוך הוא שייתן לה בן, והקדוש ברוך הוא נתן לה בן, אבל בן כזה שיהיה פרא, בן כזה שילמד דברים לא טובים, דברים מקולקלים, והוא יתנהג בפראיות, לא לבן כזה התפללה. מי צריך בן כזה? אין משמעות לבן כזה, רק צער וכאב כי יהיה לאיש בן סורר ומורה. הצער הוא גדול. היא קיבלה מהקדוש ברוך הוא פיקדון לחנך את יצחק שיהיה דמות שימשיך את אביו אברהם. מה עשינו כאן אם ישמעאל שהוא מתנהג בפראיות, בעזות פנים, אין לו שום בושה. לא מאביו אברהם, ובוודאי מאמו זה בסדר גמור, כי בדומה לו, זה החינוך שלה, אלא משרה אימנו אז... שרה אומרת, והדבר הקשה מאוד לאברהם אבינו, והרע הדבר מאוד בעיני אברהם, על עודות בנו. אבל, אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, הוא רואה שקשה לו, והרע הדבר בעיני אברהם, אומר לו הקדוש ברוך הוא, כל אשר תאמר אליך שרה, שמע בקולה, כי ביצחק יקרא לך זרה. תתעלם מישמעאל. זה לא בן שיכול להעמיד דורות. זה פרא, מפרא אי אפשר להעמיד עולם, אי אפשר לקיים סדר, אי אפשר לבנות משפחה נכונה. הכל פרא שם. אז, ברוך הוא אחרי שאומר לאברהם, כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולם, אז וישכם אברהם בבוקר, אברהם קם, והוא לוקח לחם וחמת מים, ויתן אל הגר, שם על שכמם, ואת הילד שם על שכמה ושלחיה. הגר עוזב את הבית, ותלך ותת במדבר באר שבע. ואכלו המים מן החמת, נגמרו המים, ותשלך את הילד תחת אחד השיחים. זאת אומרת, כשהמים נגמרו, הילד נהיה צמא, נכנס לסכנת חיים, מה היא עושה? אמר לו, מכיוון שאגר במציאות שלה, באישיות שלה, בתובנות שיש בה, היא בורחת. הליכוי בורחת. היא לא מתמודדת מול הבעיה. היא לא מתמודדת מול המציאות. כל קושי שיש לה, או כל קושי שהיא נתקלת בו, היא פשוט בורחת. פה הילד, יש לו קושי, הוא צמא מאוד. הוא בוכה, הוא זועק לשמיים. מה היא עושה? ותשלך את הילד תחת אחד השיחים. איפה הרחמים שלך כאימא? אימא מוסרת את עצמה על הילד. אפילו אצל החיות, מי יכול להתקרב לגורים של אותה חיה שממליטה? אגר לא מסוגלת להתמודד עם כלום. היא לא מסוגלת להעניק לעצמה מציאות כזו, הבנה כזו, שאני יכולה לנצח. בעצם זה ניסיון שאמור לתת לי כוח וגבורה. ותשלך את הילד תחת אחד השיחים. הרחמים של האימא, רחמי האם על בנה, לא קיימים בכלל. היא הפעולה שהיא בעצם עושה, ותשלך את הילד, היא זורקת את הילד בלי שום רצון לחבר את עצמה אליו יותר. למה יש לה קושי בחיבור שלה עם הילד? כי הילד צמא. היא לא מסוגלת להתמודד. מה היא עושה? פשוט בורחת. ותלך ותשב לה מנגד, הרחק עם תחווה קשת, כי היא אמרה, אל אראה במות הילד. זאת אומרת, מה היא מצפה? למה היא מחכה? שהילד הזה הולך למות. טוב, תלחמי, תתמודדי, תתאמצי, תתפללי, תזעקי להשם, תעשי משהו. מבחינתה, הילד הזה הולך למות. אין לה שום... בעיה עם עצמה בעניין. ותשב מנגד, ותשא את קולה ותפק. אומר לנו רש"י, אומר רש"י, למה הוא הולכת ויושבת מנגד? היא אומרת לעצמה, ככל שהמצב שלו הולך ומחמיר, היא פשוט הולכת ומתרחקת יותר ויותר. היא לא מנסה להיות לידו, ללטף אותו, לעודד אותו, לתת לו כוח, יהיה בסדר, בוא נתפלל. היא הולכת לתת שבלה מנגד, כלומר, הולכת יותר ויותר ומתרחקת. זאת אומרת, במקום להתקרב אליו, לעודד אותו, להושיט לו עזרה כלשהי, אפילו בדיבור, מה היא עושה? היא בורעת. ככל שהילד מחמיר מצבו יותר ויותר, היא בורחת ממנו. והתשת מנגד הולכת ומתרחקת. כלומר, המציאות של הגר זה מציאות של בריחה בתוך מציאות החיים שלה. כל דבר שהיא שיתקל בו, כל דבר שהיא תראה שמבחינתה זה קשה, לא מסתדר, מה היא עושה? מה הפתרון? לברוע. פשוט לברוע. כלומר, הבריחה... היא צורך אצל הגר לא להתמודד מול, לא לנגוע בשום דבר שמהווה אצלה סוג של התמודדות. עכשיו, כל אחד מאיתנו בעצם יש לו מקום של בריחה, יש לנו מנגנון של בריחה. ודאי שיש סכנה גדולה, אז לא oh, זה אנחנו מדברים, אדם צריך לברוח מסכנה, לא להיחשף למקום של סכנה. אבל אדם שיודע... אדם שמאמין, שבא מבית מסורתי, אדם שבא מבית שיש שם סוג של סבא שפעם היה יהודי ירא שמיים, ראו דבר כזה, הוא בורע. הוא בורע. זאת אומרת, ברגע שהוא יודע שיש כאן אמונה שמבוססת על תורה ומצוות מהסבא, מהסבא של הסבא, אז כל אחד מאיתנו יש לו סוג של צורך של בריחה. אני לא רוצה להתמודד. זה מפריע לי. ככה בעצם האדם לא מבין שכל הבעיות שנוצרות אצלנו, כל הבעיות, כל הקשיים, זה מציאות של בריאה. שאדם מוותר לעמוד מול, להבין בעצם למה השם מנסה אותי, הוא לא חושב על זה בכלל. פשוט בורח. פשוט בורח. וכל הבעיות שיש לאדם זה מתוך... העניין הזה של הבריחה. אדם יודע דברים, אם זה בשלום בית, אם זה בין אדם לחברו, בכל דבר ועניין, בכל דבר שאדם מתמודד. הוא בורח. הוא לא רוצה להגיד לעצמו, רגע, איפה אני טועה? איפה אני אמור ללמוד מפה, איפה אני אמור לקבל כוח מכאן? פות, הוא בורח. וכשהוא בורח, אנחנו צריכים להבין שבריחה זה ממש אותן אותיות של חבירה, זאת אומרת, איפה שאתה אמור לחבור לדבר, כלומר לקבל כוח על ידי שאתה מתמודד, ברגע שאתה הופך את החבירה לאותיות של בריחה, אתה מחליש את עצמך, אתה מצער את עצמך, אתה רק מעמיק לעצמך את הבעיה, כי אתה חי בחוסר אמונה. כלומר, כל נקודה של אמונה אצל כל אחד ואחד מאיתנו. זה מציאות של חבירם. וכשאדם לא נותן לאמונה לה להחזיק בה, ולא נותן לאמונה לתת לו את הכוח, אז הוא יוצא מציאות של בריחה. ידוע על יהודה, בנו של יעקב אבינו, שתמר, כלתו, התחתנה עם ער ועונן, ושניהם מתו. אז הוא אמר לה, לך היא לבית אביך ותשבי עד שיגדל שלה בני, הבן השלישי, כי הוא אמר כנראה שהיא לא מתאימה, אישה קטלני, זו אישה שנישאת לאחד, לשתיים, והם נפטרים בחייה, אז יש מחלוקת אם השלישי זה כבר נראה מסוכן מאוד, או רק אחרי השלושה היא נקראת אישה קטלנית, או בשלישי היא כבר נקראת אישה קטלנית. אז בעיה... קשה מאוד לשאת אישה כזאת. תמר רואה שהיא כבר מחכה הרבה מאוד זמן, ממתינה, כתוב בתורה ובתל אביב, וציין פתח עיניים. ואז הקדוש ברוך הוא מגלגל שיהודה יעבור בדרך ויראה אותה, והוא לא ידע שהיא שיקלטו, כי הייתה מכוסה. ובסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא גלגל שמיהודה ותמר יצא מלך המשיח. מי יודע? רבות מחשבות בלביש, ועצת השם היא תקום. סוד השם לראיו. אדם לא יודע את מחשבות השם, אדם לא יודע את הנהגת השם. עד היום אין אחד מאיתנו שיכול להבין את עומק סודות הבורא יתברך, שאתה שמולד. עובר שלושה חודשים, ואקים שלוש חודשים, אומרים ליהודה, לי תשמע, תמר בהיריון. שומע יהודה מתחלחל, מה זאת אומרת איך היא בהיריון? עכשיו, היא לא אמרה לו שזה ממנו. אומר יהודה, הוציאוה ותשרף. כלומר, הדין שלה זה בשרפה. תמר לא אומרת לו כלום. מכאן לומדים מוטב שיעפיל אדם עצמו לכבשן האש, ואל ילבין פני חברו ברבים. כלומר, כמה הסעירות. כמה הדקדוק אדם צריך להבין, אסור לך לבזות אף אחד, אסור לך להלבין אף אחד. לא מדבר על לגנוב, על להכות, על כל הגסויות, על כל הפריות הזו שיש בהנהגת האדם. אפילו לומר לו משהו שיבייש אותו, להגיד לו משפט שיצער אותו. תמר מוכנה להישרף, ולא להלבין את פני יהודה, ולהגיד לו, אתה אבא, על מה אתה מדבר? אתה אבא, הוציאו ותישרף? אתה היית איתי, ההיריון זה ממך. היא לוקחת חותמת, פתיל ומטה, ואומרת לו, עקר נא, לתת לו סימן, למי החותמת, למי המטה, למי הפתילים. יהודה יכל לברוע, היה עומד בניסיון קשה ביותר. קשה ביותר מול כל העולם כולו, מול האחים שלו, מול יצחק אבינו, מול יעקב אבינו. יהודה לא בורח. יהודה מלך בגלל שהוא לא בורע. יהודה עומד מול סיטואציה מאוד מאוד קשה להודות, להיחשף. אף אחד לא יודע. אומר יהודה, צדקה ממני. יהודה אומר, צדקה ממני. לא ידעתי. חז"ל כל כך מהללים את יהודה על הניסיון הכל כך קשה, אבל יהודה לא בורע. הוא לא מסתכל למינה, ולא מסתכל שמאלה ולא מתכסה בכלום, לא בסיבה כזו ולא בסיבה כזו, הוא עומד מול. הוא לא בורע. הוא אומר, צדקה ממני. בגלל אנחנו קריאים על שם יהודה, יהודים. בגלל שיהודה ידע להתמודד מול אותה סיטואציה לא פשוטה שהייתה לו. ולא, שלא נבין שזה דבר ככה קל, זה צריך אומץ גדול. כשאתה נאמן לעצמך, כשאתה נאמן לתורה, זה נאמן למצוות, אתה משביע את עצמך. אתה נותן לעצמך, אתה, רק אתה נותן לעצמך הוד, הדר, חשיבות. זה לא משנה מה שאנשים ייתנו לך מסביב, זה הכל כבוד מדומה, זה שום ערך. רק אתה יכול לנטוע בעצמך מעלות, רק אתה יכול לתת לעצמך חשיבות אמיתית, חשיבות שהיא מהללת אותך, היא מייקרת אותך. וכאן הנקודה היא שכל אחד מאיתנו יש לו תמיד מציאות של בריחה. אדם יודע, נאמר בשלום בית, לא מדברים, לא פוגעים, לא מזלזלים, לא מצערים, הוא בורח. תמיד יהיו לו בעיות, תמיד יהיו לו צרות. לעולם הוא לא ירגיש רוגע, לא יהיה לו שום שקט נפשי. כי אתה בורח ממה שבעצם אמור לתת לך את הדברים הטובים. בעצם מה שאתה אמור לקבל, את הנחת רוח, את השלווה, מזה אתה בורח. יהיו לך רק בעיות מזה. אז הנקודה הזו שאנחנו רואים אצל הגר, אנוכי בורחת, זה מציאות שנמצאת אצל כל אחד ואחד מאיתנו, ואנחנו לא בורחים. יש כל כך אנטישמיות בעולם, כל כך איבה יש לכל יהודי ויהודי בעולם. אנחנו לא בורחים, כי עליך הורגנו כל היום, נחשבנו כצאן טבעם. אנחנו עם הקדוש ברוך הוא חזק, כי עליך הורגנו כל היום. נחשבנו כצאן טבעה, למה כי אנחנו רב ראשונה מאמינים והולכים עם האמונה, אנחנו לא בורחים. אז האמונה היא נקודה שברגע שאתה מאמין, זה אומר שאתה גיבור. זה אומר שיש לך אומץ. זה אומר שאתה יודע להתמודד ואתה לא מתקפל ולא נרתע מאלה ומאלה, ומה שאומרים אלה ומה שאומרים, אתה לא מתבייש, אתה לא מתקפל, אתה לא מצטמצם. כי אתה לא בורח, אתה גיבור. גיבור, אי אפשר להגיד גיבור לאדם שבורח. גיבור זה אדם שמתמודד. יש לו נטייה אולי לברוע, אבל הוא לא נותן לנטייה הזו לשלוט בו. ופעמים שכבר הנטייה הזו לא קיימת, הוא שש אלי קרב, הוא נלחם. לכן הוא גיבור. איזה הוא גיבור הכובש את יצחוק? כלומר, הנקודה הזו היא נקודה מאוד מאוד מרכזית לכל דרך הצלחת האדם, לכל שינוי שאדם רוצה לעשות לעצמו, ותסתכל למה אתה בורח. אדם נכנס לחרדות, למה הוא נכנס לחרדות? בגלל שהוא בורח, הוא נבהל. מה יהיה? איך אני אשלם? מאיך אני אתחיל? קפוץ למים! אז האמונה היא בעצם כוח כל כך גדול. תשורי מראש המנה. כל יום, כל יהודי שמניע תפילין, לפני שהוא מסיים את הקשירה של התפילין, הוא אומר, ורסתיך לי באמונה. והרסתיך לי לעולם, והרסתיך לי בצדק ומשפט, בחסד וברחמים. כלומר, והרסתיך לי באמונה. כלומר, האמונה זה הדבר שמראה שאתה לא זז מהאמונה, זה אומר שאתה גיבור, שאתה לא בורח, שאתה מתמודד. קראתי איזה סיפור שבוע שעבר, סיפור נפלא מאוד. אשתף אתכם בסיפור. היה איזה רב בארצות הברית, שרצה לעזור ליהודים. עלה בליבו רעיון שהוא רוצה ללכת לבתי כלא ולדבר שם ליהודים, קצת פרשת שבוע, קצת חיזוק במוסר, קצת אמונה. חזק את האמונה שיש בכל יהודי ויהודי. הגיע לזה בית כלא, ביקש פגישה עם מנהל הכלא, אמר לו, אני רוצה לעשות פעם בשבועיים שיעור. פה לאסירים היהודים. אמר לו המנהל, רעיון טוב, אנחנו שמחים מאוד, אבל צריך לקחת זמן עד שיאשרו וכולי וכולי. אמר לו, אין לי בעיה, בסדר גמור, תודיע לי. הנה הטלפון, הנה השם, הנה הרחוב, הנה הכתובת. ונפרד מהמנהל של הכלא. אחרי כערך -אח, שלושה שבועות מקשרים לו, אומרים לו, קיבלת אישור, תתחיל. התחיל בפעם ראשונה. אוספים את האסירים היהודים, נותנים לו איזה חדר ככיתה, והוא יושב ומדבר עם האסירים היהודים, ועלה לו רעיון לדבר על שבת, ושאמרו בני עשרה את השבת. שבת היא מקור הברכה, כמו שאנחנו אומרים בקבלת שבת, לכו ולכו לקראת שבת, כי היא מקור הברכה. אדם ששומר שבת, היא כל הברכה, היא כל ההצלחה של האדם. טוב, האסירים האלה מעולם... לא פגשו רב. אסירים גונבים, עושים כל מיני דברים חמורים. פתאום הם שומעים איזה יהדות יש להם. כמה יופי יש ביהדות. כמה חינוך טהור, חינוך נכון. כמה היהדות מרומת את האדם במעלות שלו. מאוד התלהבו. אז הוא אמר להם, בעוד שבועיים שהוא יבוא שוב. וככה זה היה, שלוש, ארבעה שעורים, הוא מדבר על שבת, מדבר על שבת. הם מאוד מאוד התלהבו, היה להם מאוד מאוד קשה להתחיל לשמור שבת, אבל אמר להם, תתחילו קידוש, מה שאתם יכולים. לאחר ארבעה שעורים, הוא בא לשיעור החמישי, ואז אחד מהעשרים בסוף השיעור אומר לו, תראה, אני מחכה פעם בשבועיים עד שאתה מגיע לפה. אולי תביא לי איזה ספר על שבת, שייתן לי יותר מרחב, הבנה, מה זה השבת, כמה יש עונג בשבת. תביא לי איזה ספר שאני אקרא, אלמד בו. אמר לו הרב, בסדר, בפעם הבאה כשאני אבוא, אני אקנה לך ואביא לך ספר שמדבר על מצוות השבת. וככה זה היה. הגיע, האסיר אומר, הבאת לי את הספר, אומר לו, כן, הבאתי לך ספר, אחרי השיעור אני אמסור לך אותו. נמסר הספר לאותו אסיר בסוף השיעור, והרב נפרד ממנו לחיים תומים ולשלום. עוד שבועיים חולפים, הרב בא למסור את השיעור, אומר לו האסיר היהודי הזה שהוא נתן לו את הספר, תקשיב, ראיתי משהו מדהים, אני הולך להשתחרר מבית הסוהר. ועכשיו הוא נשפט לעשרים ומשהו שנים, והוא היה בסך הכל שמונה שנים בכלא. יש לו עוד איזה 12 או 14 שנה. אומר לו, מה זאת אומרת? תסביר לי. אומר לו, אני הולך לצאת פה מהכלא, אני משתחרר מהכלא. אומר לו, לא מבין. אומר, ראיתי בספר שהבאת לי שכתוב משפט. אלמלא משמרין ישראל שתי שבתות, מיד הם נגאלים. אז אני עכשיו אשמור שתי שבתות, שמרתי שבת אחת, נשאר לי עוד שבת, וזהו, אני נגאל, אני יוצא פה מהכלא. הרב שומע מה שהסיר הזה אומר לו, והרב נמצא ב, עם עצמו בבעיה. זאת אומרת, זה לא הכוונה באופן פרטי, אלא הכוונה, אם משמרים ישראל, כל ישראל שתי שבתות, אז כל ישראל, כל עם ישראל מיד נגאלין. זה לא משהו אישי, משהו פרטי, זה משהו כוללני. אבל הרב אמר, טוב, אני... תוך כדי השיעור יחשוב איך להסביר לו את זה, כדי לא להוריד מהרוח שלו, לקלקל לו את המצב רוח. נגמר השיעור, הרב אומר לו, תראה, אני רוצה רק לסבר לך את האוזן, שלא תתבלבל ולא תטעה. זאת אומרת, כל מה שקראת בספר, הכל אמת ונכון. אבל מה שציטטת לי ואמרת לי, זה מדובר אלמלא משמרין ישראל. כל ישראל, כל עם ישראל, שתי שבתות, מיד, מוצא שבת, מיד נגלין. זה לא מדובר על אדם פרטי. האסיר מסתכל על הרב, ואומר לרב, כבוד הרב, אני לא הולק עם מה שהרב אומר, אני מקבל את מה שהרב אומר, אבל אני גם ישראל. הרב מסתכל על כל ישראל, אני גם ישראל, אני גם יהודי. הוא אומר לו, לא, נכון, אתה גם יהודי, אז זה כתוב גם בשבילי. אני אומר לך, הרב, אני אשמור עוד שבת שנשאר, ואתה תראה שאני אשתחרר מפה. כלומר, כזה אמונה, בן אדם שלא יודע כלום, שום דבר. כל כך הוא אוחז במה שכתוב בחז"ל? זה האמת, אין משהו אחר, הוא לא בורח מהדברים, הוא נדבק לדברים ונותן לעצמו עוגן כל כך חזק, שמה שכתוב זה מה שהולך להיות. זה משהו לא יאומן. לא צריך להיות צדיק גדול, לא צריך מקובל גדול. אדם שאוחז בדברים הכתובים בפשטות, אפילו שאין לו כמעט שום מושג, רואה שעות, רואה נפלאות. טוב, הרב נפרד ממנו, והרב חלה בשפעת. חלה בשפעת, לא היה יכול להגיע לשיעור, שכל שבועיים אמור להיות, וחלפו עוד שבועיים. הרב מגיע אחרי שלושה שבועות, באים כל האסירים, כל התלמידים של הרב, הרב רואה שאותו אסיר לא מגיע, אז הוא שואל. אומר להם, איפה פלוני? אמרו לו, הוא השתחרר. מסתכל עליהם הרב, אומר, מה זאת אומרת השתחרר? אמרו לו, כן, הוא השתחרר מהכלא, זהו. אומר לא ייתכן. הרב התחיל לרעוד, התחיל לרעוד. אמר להם, אתם בטוחים? אמרו לו כן. טוב, הרב לא אמר כלום, התחילו את השיעור, סיימו את השיעור. אומר להם להתראות, הרב הולך למנהל של הכלא. מבקש פגישה במנהל של הכלא, ושל הכלא מקבל אותו בכבוד גדול. אומר לו, איפה האסיר פלוני אלמוני? אומר לו, הוא השתחרר לפני ארבעה ימים. אומר, מה זאת אומרת, איך השתחרר? יש לו עוד תקופה ארוכה לשבת פה, בבית הכלא. אומר לו, הוא השתחרר, הוא יצא. טוב, אומר לו, אתה יכול לתת לי את הטלפון שלו, איפה הוא גר? אמר לו, כן, שמחה רבה. העביר לו את כל האינפורמציה שהוא צריך, הרב יוצא מבית הכלא, כולו סהרורי. הוא לא תופס מה קורה כאן. האסיר אמר לו שהוא משתערער, והוא רואה שבאמת הדברים האלה אכן ככה קורים. הוא מצלצל לאותו אסיר, אומר לו, תשמע, אני עכשיו יוצא מבית הכלא. לא רואה אותך פה בשיעור? אני מברר, ואומרים לי שיצאת לחופשי. כן, כן, הוא שואג לו בטלפון בשמחה, יצאתי לחירות, יצאתי לחירות, אני חופשי. אומר לו הרב, תקשיב, אני רוצה להגיע אליך, זה אפשרי? אומר, בטח, כבוד הרב, כבוד הרב, רביי, בוא, קם, בוא. הרב לא יכול לעשות כלום, חייב לפגוש אותו, שיסביר לו מה קרה. מגיע אליו, האסיר מקבל אותו בכבוד גדול, ואומר לרב, בזכותך אני השתחררתי. אתה זוכר שאמרת לי, אלמלא ישראל משלמים שתי שבתות, זה כל עם ישראל? ואני אמרתי לך, לא. ואני צדקתי, כבוד הרב. אומר לו, באתי שתספר לי איך זה קרה. התברר שהיה איזה שופט שדן אותו למאסר, והשופט הזה יצא לפנסיה. עכשיו אין לו מה לעשות, השופט, אז הוא ביקש משר המשפטים של אותה מדינה אם אפשר להעביר לו שלושה ארבעה תיקים שהוא שפט אותם, והוא רוצה לראות אם הכל בסדר, אם לא היה איזה טעות, לא היה איזה משהו שהכשיל אותו, ואנשים אולי יושבים על לא עוול בכפם. שר המשפטים אישר שייתנו לו איזה ארבעה תיקים. בין ארבעה תיקים היה התיק שלו. אז השופט מתחיל לעבור על התיק, על העדויות. על מה שאמרו, על התביעה, על הסנגוריה. והשם פוקח את העיניים של השופט הזה. והשופט מסתכל ואומר, ההוכחות הן לא הוכחות. ההוכחות הן מאוד מאוד דלות. אין להן שום כוח כדי שעל ידי ההוכחות האלה אני ארשיע את אותו אסיר. ואז הוא כותב בסוף החקירה שלו, בסוף הבדיקה שלו, שהאסיר הזה יושב על לא עוול בכפו, והוא מבקש לשחרר אותו. והוא ניגש עם זה לשר המשפטים, ושר המשפטים מסתכל על השופט הזה ואומר לו, כבודו בטוח? אמר לו, במאה אחוז, הוא יושב סתם, על לא עוול בכפו, ומחליטים לשחרר אותו. עכשיו, הקדוש ברוך הוא הפך את כל המוח של השופט, את כל המוח של שר המשפטים, למה? כי האסיר היהודי הזה, שלא ידע כלום, שום דבר, מילה וחצי מילה, הוא כל כך האמין במה שאמרו חז"ל, שאלמלא עם ישראל משמרים שתי שבתות, אפילו אדם אחד, הוא נגאל באופן פרטי. כלומר, אדם יכול להיות המשיח של עצמו, הוא יכול להביא גאולה לעצמו. יש משיח לכל עם ישראל, ויש אדם שיכול לגאול את עצמו מכל צעם ומכל תסוכם. וזה על ידי שהוא לא בורח, הוא לא בורח, הוא מתמודד. והוא אומר לעצמו, אני רוצה להבין מה קורה כאן. אגר, האופי שלה זה לברוע. גם אם הבן שלה נמצא בסכנת חיים, ותלך ותשב לה מנגד. כלומר, אומר השכיחות שהמצב שלו החמיר, היא התרחקה יותר רחוק, כדי לא לשמוע את הזעקות שלו, כדי לא לשמוע את הבכי שלו. תקשי אליו, תתמודדי, תקחי אותו. הבן שלך, איפה הרחבים שלך כאימא? היא בורחת, היא לא מתמודדת. אנחנו במציאות שלנו היום, אדם מסתכל על עצמו, הוא בורח ממה שהוא יודע. הוא בעצם לא רוצה להקשיב למה שיש בו, למה שהוא יודע, למה שהוא מכיר. אבל זה מביא דווקא את ההפוך. כאילו, מה אתה חושב? אם אתה בורח, זה יעזור לך במשהו? זה ייתן לך יתרון? הפוך. אם אתה נאמן לעצמך, אם אתה חובר למה שאתה יודע, שזה אמת וזה נכון, לערכי ישראל, להיסטוריה של עם ישראל, לתורת ישראל, אתה מקיים את המצוות של התורה. החבירה הזו נותנת לך כוח, עוצמה, אומץ, עושר, עושר, עונג, רוגע הנפשי, מה לא? אבל ברגע שאדם מסובב את הראש הצידה, נראה לו שהוא הולך... להפסיד, או זה לא מתאים לו עכשיו, בעצם אתה בורח. בריחה היא רק מזיקה, היא לא נותנת לך לאחוז, היא לא נותנת לך להתחבר. וכשאתה תאמין שאם אתה הולך באופן ברור, באופן שלם, באופן מוחלט, אתה תראה כמו האסיר הזה, ישועת השם כירף עין. אם תאמין שהשם הוא רופא לכל בשר, השם מרפא אותך. אם אתה יודע שאם הקדוש ברוך הוא אומר, אני רפאה, אני הרופא, כן? אין נא רפא נא לו, אין נא רפא נא לו, כי אני השם רופאיך. אם תאמין שאני השם רופאיך, אתה תתרפא. אם תאמין בזה ולא תברא, ולא תיבהל, ולא תיכנס לחרדות, ומה יהיה ולא יהיה. אלא היה סיפור עם איזה בחור, בן שמונה עשרה. היה לו גידול בראש. אמא של החבר שלו מתקשרת לאיזה רב, אומרת לו, כבוד הרב, מה עושים עם הבחור הזה? בן 18, ילד, עוד לא התחיל את החיים. אמר לה הרב, יש לי תרופה מצוינת בשבילו. מה אתה אומר, כבוד הרב? מה התרופה? תן, תגיד לי, אני הולך לקנות את זה. אומר לה, זה לא עולה יקר, אבל זה סכום לא מבוטל. אומרת, אין לו לא שום בעיה, אין לי שום בעיה. הוא כמו הבן שלי, הוא חבר של הבן שלי. הוא נמצא אצלי בבית, הוא נמצא אצל ההורים שלו בבית. אמר לה הרב, תקשיבי, תוציאי אלפיים שקל, תקני לו תפילין מהודרות. מהודרות. ודברי איתי בעוד חודש. טוב, מאיפה? אני אתן לך טלפון של מישהו שיביא לך תפילין מהודרות. הרב פותח את המקס, מעביר לה את הטלפון של אחד מהסופרים שהוא מכיר, ירא שמיים. תובע לפני כל כתיבה, והיא קונה את התפילין. מספר אותו רב, לאחר חודש וחצי, הוא מקבל טלפון מהאימא של החבר. היא אומרת לו, כבוד הרב, ההורים של אותו בחור רוצים להזמין אותך לערב הודיה באיזה מסעדה מפוארת, ומבקשים שהרב יבוא. הוא אומר, מה זאת אומרת מזמינים אותי לאיזה מסעדה? מה, מה העניין? היא אומרת לו, התפילין שאתה אמרת לי לקנות וקניתי והבאתי לו והתחיל להניח אותם, התפילין האלה ריפו את הילד, אין לו כלום בראש. נהיה בריא, ההורים רוצים לעשות סעודת תודה, הזמינו את כל האחים, את כל החברים, את כל הקרובים, את כל השכנים, עושים סעודת תודה להקדוש ברוך הוא. אומר לה, מה את אומרת? אומרת לו, כן. הרב, אתה מוזמן. אני מבקש ממך שתבוא. אומר לה רב, טוב, בסדר גמור, אפילו הרב עצמו לא האמין שיכול להיות דבר כזה. אמר את הדברים מתוך אמונה, אבל לא כזו מושרשת וחזקה ועוצמתית. אמר, אז לקח אותו במצווה של הנחת תפילין. הילד הזה, הבחור הזה, לקח את התפילין והבין שהתפילין הם הרפואה שלו. אם הוא יניח את התפילין, אז הגידול ייעלם. וזה מה שקרה. זה מה שקרה, ידידיי ורעיי, זה מה שקרה. הרב הגיע, והוא הגיע כדי לראות את המופת הזה. הוא לא בעל מופתים, אבל הוא רואה מה זה כוח של מצווה. כמו שאומר שלמה המלך, שומר מצווה לא ידע דבר רע. אין דבר כזה שהוא ידע. אם הוא שומר את המצווה, המצווה מגינה עליו, המצווה שוחכת עליו, המצווה כל כך שומרת עליו, שום דבר רע לא יכול להזיק לו. הוא לא בורע, הוא מאמין. והאמונה, אמרנו, זה מציאות של חבירה לדבר. והנער הזה, הבחור הזה, קיבל את הדברים, כמו שהרב אמר. והרב מגיע ורואה אולם מלא, וכולם מתרגשים, ההורים מתרגשים, וליגשו אליו, תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה. הרב ספר שהוא היה כמו בחלום, וביקשו ממנו לשאת כמה דברים. וכשהוא ניגש לדבר, הוא התחיל לבכות. התחיל לבכות. אמר להם, רבותיי, אני מתחזק מכל המציאות הזו, מכל המעשה הזה, יותר מכל אחד אחר פה. כמה שאתם רואים אותי כרב, ואני לכאורה תלמיד חכם, אני מתחזק יותר מכם. רואים איך מה שהתורה אומרת זה המציאות. איך מה שהתורה מבטיחה זה הכל מול העיניים שלנו, רק תיגע, רק תיקע, רק תתחבר, זה הכל. הכל מוכן לך בחינם, בלי כסף. רק תאמין בהשם, והאמין בהשם, והשביה לו צדקה. כמו שדיברנו על זה. ברגע שאברהם הוא הבין בהשם, אז האמונה שלו בהשם, הקדוש ברוך הוא השיב לו את זה, כאדם שצריך לקבל ממנו עזרה, אישוע הצדקה. אז כשאדם מאמין, זה אומר שאתה חזק. זה אומר שאתה לא מתבייש. זה אומר שאתה לא עושה חשבון לאף אחד בעולם. אני עם השם, אני עם התורה, אני עם המצוות. ואני יותר חזק מכל אחד חזק בעולם. כי יש לי כוח. לעמוד מול כל סיטואציה. אם התורה אומרת, יענך השם ביום צרה שגבך השם אלוהי יעקב, השם איתך, השם איתך. כי לך השם אוכלתי, אתה תענה השם אלוקיי. לך אני מאחל, ריבונו של עולם. כי לך השם אוכלתי, אתה תענה השם אלוקיי. והקדוש ברוך הוא עונה, אם אתה מאמין, לא זזה מילה ושמאלה, לא מתפשר, אלא אתה מאמין חזק, אתה חבירה ולא בריחה, הקדוש ברוך הוא מראה לך. זאת אומרת, האדם יכול לקבל כל דבר ולצאת מכל דבר. אם הוא לא בורע, ברגע שאתה בורע, אין לך במה לאחוז. אתה נשאר חשוף, חסר יכולת, חסר כוח. מה אתה מצפה לישועה? הישועה היא אצלך בלב, פה בלב, והאמין בהשם. אם תן לאמונה הזו ומצאת את לבבו, את לבבו נאמן לפניך. כלומר, הלב, הוא חווה אמונה, <"לב">. לא מתפשר בכלל. יהיה לך ישועה גדולה? כי השם יתברך שמו לעד, הוא נותן לאדם את מה שהוא נותן לאדם, והוא גם לוקח מהאדם את מה שהקדוש ברוך הוא נותן. למה? לבדוק אותך. ממה אתה בורח? ממה אתה נבהל? יש לך את אביך שבשמיים. יש לך את אביך שבשמיים. הוא לא צריך כלום מהעולם הזה. הוא לא צריך שום דבר. הכל הוא ברא בשבילך. תהיה מחובר איתו. כשתהיה מחובר איתו באמונה שלמם, אתה תראה את כל הישורות. לכן התורה באה פה ושמה לנו את הגר על השולחן. המציאות של הגר היא לא אימא, והיא לא יודעת מה זה בן, והיא לא יודעת להתמודד, וכל דבר שהוא כל כך יקר וחשוב, אפילו אצל החיות שמגינות על הגורים שלהם, האישה הזו לא מסוגלת, האישה הזו לא יכולה, עד שהמלאך בא ועוזר לה. המלאך מסייע לה, כי כתוב בתורה, כי שמע השם אל כל הנער, הקדוש ברוך הוא שומע את הקול של הנער הבוכה, והנער הזה רוצה ישועה, והקדוש ברוך הוא נותן לו ישועה, נותן לו ישועה גדולה. אפילו שעל ידי אותו נער יישאו כל מיני פראי אדם אין סוף, שממלאים את כל היקום, ממלאים את כל העולם, בכל פינה ומקום. אין להם סדר, אין להם משמעת, יוצאים ומבעירים ברחובות, מתנהגים פה פראי אדם, הם לא מבינים מה זה סדר, מה זה משמעות חיים נכונה, מה זה חוק, מה זה מעלות, מה זה מידות, אלא והוא יהיה פרא אדם, אבל הקדוש ברוך הוא שמע השם לכל הנער, הקדוש ברוך הוא שומע, שומע, אז בוודאי ובוודאי שאדם חי אמונה, האמונה היא המקור הכי גדול. הכוח הכי גדול שהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. ואז האמונה זה מציאות של חיבור, חבירה. אני לא בורח, אני מחובר להשם, הקדוש ברוך הוא ייתן לי את הישועה. זה עניין של זמן, מחר, היום, עוד יומיים, עוד שלושה ימים, הקדוש ברוך הוא יושיע אותי. וכשאדם חי עם תפיסה כזו, כמו שראינו בסיפור הזה, אסיר לא יודע שום דבר, הוא קורא מה שכתוב ואומר, זה האמת. הוא מתחבר כל כך לדברים, והקדוש ברוך הוא מראה לו, מראה לו, בלי שעדיין הוא מבין מה זה יהדות, רק מתחיל להתחזק, עדיין לא יודע מה זה מצוות, אולי איזה מצווה פה או שם, אבל בגלל שהוא כל כך מאמין, האמונה שזה החבירה להשם, הקדוש ברוך הוא מראה לו את הישועה הגדולה. זאת אומרת, כל אחד מאיתנו, כשאתה מתמודד על משהו, לא מדברים על מקומות של סכנה, זה ודאי שצריכים לברוע. אלא באפשרויות שיש לך, בהתמודדויות שיש, אל תברח. אל תשמור לך בבטן. כי אם אתה שומר בבטן, זה מציאות של בריאה. תגיד מה שמציק לך. תגיד. אל תשאיר בבטן, כי הכיסוי הזה שאתה משאיר בבטן רק מזיק לך, אתה לא פותר כלום עם זה. כשאדם עובר כל מיני טלטלות למיניהם, אם זה פרנסה ואם זה בריאות, זה דברים לא פשוטים. הניסיונות הם לא פשוטים. ההתמודדות היא לא קלה, אבל הקדוש ברוך הוא נתן לך משהו לאחוז. בתוך הים הסוער יש לך איזה קרש, שאתה יכול לאחוז בקרש, ואז כל הגודל של הים וכל הגלים של הים לא יכולים, בגלל שאתה מחזיק באיזה קרשון קטן מול כל הגודל הזה של הים. ככה האדם צריך להבין. ביטחו בהשם, ברוך הגבר אשר יבטח בהשם, והיה השם יפתחו. אשרי הגבר אשר יבטח בהשם, ואז אתה גורם והשם יהיה מבטחך, כי אתה בעצם אוחז בהקדוש ברוך הוא. אז הקדוש ברוך הוא מראה לך פנים מאירות, מראה לך פנים צוחקות, ונותן לך אישה מאוד מאוד גדולה. אז כדי שאנחנו נבין מה שהתורה באה לספר לנו, זה אל תהיה במציאות של אנוכי בורח, זאת אומרת, אני שני, כל דבר שקורה לי, אני בורח. כל דבר שאני מבין, או אני נבהל, אני בורח. אתה לא עושה לעצמך, אלא הפוך. אתה מבלבל את עצמך יותר ויותר. אתה נהיה יותר חלש, יותר מפוחד, יותר כאוב. כי אתה לא אוחז במה שהקדוש ברוך הוא מגלגל לך, אמונה בו. אמונה בו, כי האמונה היא הישועה הגדולה, לישועתך קיוויתי השם. איך? על ידי האמונה. וכשאתה לא מרפה מהאמונה, יהיה מה שיהיה, אני לא בורח. אם זה כתוב, השם יעזור לי, כי אני השם רופאיך. השם עזרי, כמו שדוד המלך אומר, השם אורי ואישעי, ממי אירא? ממי אירא? ממי אירא אם השם אורי ואישעי? לחסות בנועם השם לבקר בהיכלו. זה הכוח של התורה, זה הכוח של המציאות, זה הכוח שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. שנהיה כל כך מאושרים, ואפשר להגיד כל משבריך וגליך, עליי עברו, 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 זה מאחריי כבר. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יסייע לנו, שנגביר את האמונה בו, ולא נברח. לא נברח, ולא נתפתה מכל מה שאנחנו רואים. הכל דמיונות שווא, כל הדברים הבורקים האלה, כל הצחוקים שאנחנו רואים בתמונות, הכל אחיזת עיניים. הם איזה ממש. אם אדם אין לו אמונה בהשם, הוא חי בהצגה, ובעצם הוא לא מבין שכל החיים שלו הם מבולבלים ומסולפים. מה אתה מראה? מה אתה מראה? אתה מראה את מה שלא נכון. כי אין דבר כזה שאדם לא יתחבר לאמונה שהשם נטע בו, והוא יהיה מאושר. אין דבר כזה. זה בלתי אפשרי. זה לא קיים בכלל. עם ישראל מחוברים להשם, מאמינים בהשם. אז ברוך הגבר אשר יבטח בהשם, והיה השם מבטחו. נהיה חזקים, ואנחנו לא בורחים, והשם יהיה בעזרנו, ואנחנו נראה ישועות. ברכו ברוך שמו ונזכה לגאולת עולם. כמו שהיהודי הזה גאל את עצמו באמונה שלו, הוא היה משיח של עצמו, ככה הוא יעזור לנו ויגאל אותנו גאולה שלמה ומהירה באופן מיידי. אמן ואמן. ברכה והצלחה. את כל הטוב שבעולם ייתן לנו ולכם הקדוש ברוך הוא. המון תודה. כל טוב. להתראות בשלום.